לא, אלינקה, מה שלומך יקרה שלי? הבאתי לי מתנה? הבאתי משהו יותר ממתנה, משהו מאוד מיוחד. איפה אבא? בסלון. זה בשבילך. תודה. היי, מיכלי. להכין לך משהו לשתות? לא, תודה, הכל בסדר. נו, אז מה נשמע, אבנר? בסדר, אני יודע. עד כמה שיכול להיות בסדר. תמיד תגיד ברוך השם. כל קושי שהיה לי במחנות, תמיד אמרתי, יהיה טוב, הכל בסדר. וככה אני הצלחתי לעבור את זה. גם את זה? גם את זה. הבאתי לכם משהו שיעזור לכם להיות תמיד בזכות. מה זה? תזכרו, עם זה אתם לא לבד. כוח הזכויות של הרב זמיר וארגון הידברות שלכם. מהיום אתם כל הזמן בזכות. חותמים לחיים על כתב שותפות עם הרב זמיר כהן שליטה. זוכים להיות שותפים בזיכוי הרבים הגדול בעולם. מבטיחים לעצמכם להיכתב לשנה טובה ביום הדין. חייגו עכשיו 073-222-1212. בעניין הזה, תשכח מזה.